ביום רביעי הראשון למרץ 2023 הולך להתקיים כנס המשקיעים, יום המשקיעים, נקרא לזה המשקיעים המוסדיים של טזלה באוסטין טקסס, ואנחנו קצת יותר מ-24 שעות לפני מצטרפים לשיחה של CNBC שדיברו גם על הביקוש, גם על הציפיות וכמובן על תנועת האופציות ומה בעצם מניע את המניה אולי הכי משוגעת היום בשוק. בואו ננתח מה צפוי ב-investor day, מה... צפויה להיות תגובת המנייה, וכמובן, מה קורה בשוק האופציות סביב טסלה. אתם מוכנים לסרטון עם CNBC, בלי CNBC, ניתוחים, לאלט, טסלה, 24 שעות לפני. קדימה, מתחילים. אז כפי שראינו בעבר, טסלה היא ללא ספק המניית הריטל המבוקשת ביותר, הנקנית ביותר במהלך 2023 וכל זה, כשאנחנו חודש, כמעט חודשיים לתוך השנה. אז אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים, וכרגיל, כל מה שתראו פה הוא דעתי ודעתם של אנשים שמדברים אה, בלבד ואיננו המלצה פיננסית. בואו נעבור לפה רגע. לפני שבוע, שבועיים, העליתי שיחה בתוך cn... ב-CNBC, ותוך כדי עצרתי, תרגמתי, הסברתי, ואמרתי שזאת הזדמנות מצוינת לעשות את אותו דבר סביב טזלה. בואו נעלה את מליסה לי לאולפן, לא בבקשה. הנה מליסה לי, אני נותן לה ווליום, היא מתחילה, סגמנט שלם, קטע שלם שמדבר על טזלה. אנחנו נעצור תוך כדי, נחפור פנימה, נראה למה מתכוונים, נראה מה הם מפספסים ומה הם... לפחות משדרים דברים שאנחנו מכירים דברים אחרים. זה הוקלט ב-27 לפברואר 2022, זאת אומרת שכל המספרים שאתם רואים פה הם נכון לסיום המסחר, 27 20 לפברואר 2023, אמרתי 2022? 2023. מליסה, בבקשה, take a listen. and let's switch to Tesla the stock is revving up shares rallying over 5% today bringing its gains to an astonishing 68% for the year and it's only February the EV maker is holding its investor day on Wednesday at its gigafactory in Austin so what role are options and retail investors playing in this big run before we get to that tim what are we expecting do you think i mean we אז עכשיו היא, היא עוברת באולפן לטים, טים סימור, עוד שנייה נשמע אותו, והוא יגיד מה הוא, או לפחות מה הוא חושב שמצפים, מיד אני אקפוץ ויעראה לכם את הרשימה המלאה. Yeah, the well, there, there are things that will move the needle to the upside and the risk reward to me will get to. But I, I think the things that would be the excitement in the fireworks are certainly around a, a Model 2, which was the affordable, the mass market car. Really, that would be the global car um, battery dynamics and then even some update on China. I, I think the China demand thing has been very misunderstood at times because China has been down. Um, there's been some sense, or demand or, or backlogs have been down. There's been some sense that China demand has fallen off the off the, off the the yeah. charts. But, I mean, the stocks rallied massively going yeah. אז לפני שנשמע את מייק קו, מליסה מופתעת שהורדות המחיר eh, השפיעו, אז כן מליסה, הורדות המחיר משפיעות, תאמיני או לא. בואו נעבור רגע מה ציפיות המשקיעים מה-investor day, ולמה זה יכול להפוך להיות אירוע שעונה לקריטריון, buy the rumor, sell the news. בואו נסביר רגע את העיקרון, שנייה לפני. מה זה by the rumor, sell the news, כולם מצפים שהולך להיות אירוע דרמטי, קונים את, המניה, קונים את המניה, קונים את המניה, קונים את המניה, וכשיש את האירוע, אלה מה לצפות יותר, כי אנחנו כבר יודעים מה היה, וזה נקרא sell the news. אז מה שקורה, יש הייפ לפני, ואז היא הרידה, אני לא יודע להגיד אם האירוע יהיה אותו דבר, או לא הערכה שלי, האישית בלבד, לא מבוססת על שום דבר, מבוססת על תחושה, היא שכן. אבל אתם יודעים, מנהי הטזלה, עוד שנייה, תשמעו את גונג'ן שמדברת מוול סטריט ג'ורנל מדברת על זה, אוקיי. גרי בלק ריכז לנו, בואו ניכנס פנימה ונבין על מה מדובר. קודם כל, טזלה היא חברה עסקית. כחברה עסקית אנחנו מודדים אותה על שולי רווח, מודדים אותה על יעילות, כמובן יש לה את שולי הרווח הטובים ביותר בתעשיית הרכבים. איך זה יכול להיות שחברות רכבים אחרות לא מצליחות לעשות את זה? כי הם לא בנו מפעלים שמראש הם מפעלים רווחיים, ולכן זאת הס מסיבה נוספת זה כמובן שלטזלה אין דילרים. אז אחד הדברים שמעניינים אותה, את המשקיעים לראות זה האם הפלטפורמה החדשה שטזלה רמזה לה, הפלטפורמת נקרא לזה הסקטבורד, שעליו הרכב בנוי והמרכב עצמו שיהיה מורכב מפחות חלקים, יהיה טוב. אני רגע אסביר מה זאת אומרת פחות חלקים. ברכב ממוצע, לא יודע, יש אלפי חלקים נגיד. ככל שיש פחות חלקים ומייצרים, מה שנקרא איירון קסטינג מייצרים, תחשבו... מי מכם שהרכיב פעם מטוסים להרכבה, תחשבו שרכב טסלה הוא כמו מטוס להרכבה, הוא, הוא עומד בחלקים שממש מרכיבים אותם. יכול להיות שהחלקים גדולים יותר ומחוברים יחד, יש פחות חלקים, פחות חלקים, פחות מקומות לטעויות, פחות מקומות לטעויות, יותר זול. יפה. אז זה אחד. שתיים, כל נושא האנרגי פקס. מי שלא יודע, טסלה כחברה, יש לה יכולת, בוא נעלם את האתר שלה. טסלה כחברה, יש לה יכולת אגירת אנרגיה. בעזרת הבטריות שלה, אוקיי? זה נקרא commercial energy. מה זה commercial energy? זה היכולת של חברות חשמל גדולות לאגור את החשמל, הבעיה היא לא בשמש, שמש יש בהרבה מקומות, הבעיה היא בדיוק זו. אתם רואים? לאגור את החשמל בצורה זולה, ואחרי שאוגרים אותו, להס... לשים אותו ברשת, בגריד, בצורה אחידה, כי בעצם בלילה אין חשמל, אין, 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 אין שמש. כמובן כל נושא הפול סלף דרייבינג, רובו טקסי, וואר פור, האם צריך לשדרג את החומרה ברכב, כן או לא. כל נושא הסייבר טראק, האם סיימו את הדיזיין שלו ומתחילים לעבוד על ייצור, מתחילים לתרגל את המכונה שנקראת ייצור. למה סייבר טראק הוא רלוונטי, דיברנו על זה הרבה פעמים, הטופ שלוש או טופ ארבע רכבים, או סוגי רכבים, נקרא לזה ככה, סוג הרכבים הנמכר ביותר בארצות הברית, הסגמנט הנמכר ביותר בארצות הברית, הוא פיקא� פיקאפים, טנדרים, לא משנה, עכשיו זה טנדרים, זה לא טנדר דרק, זה טנדרים, כאילו היום אפשר לקנות טנדר ב-100 אלף דולר שהוא כמו מרצדס בפנים. סייבר טראק כמובן לא יהיה כמו מרצדס בפנים, אבל הוא יהיה טנדר ללא ספק ייחודי, מיוחד, מכוער עד כמה שהוא יפה. אז זה הסייבר טראק, ולמה זה מעניין? כי אם טזלה תיכנס לתחום הזה, שיש לה רכב שכולם ירצו, או שהרבה ירצו, שהוא יהיה במחיר אטרקטיבי, הוא יהיה טכנולוגי הכי מתקדם, וכמובן יהיה ר חברים, זה מדובר בדרמה שלמה, disruption אמיתי לכל השוק. אז זה הדבר הנוסף, כמובן, מה שטים סימור דיבר, הרכב הזול, ה-25K car, למה זה רלוונטי? כי בעצם, לפני שבוע הגיע בתוך הסרטון שלם, סרטון תדמית, הדיזיין הזה של הרכב הזול, רכב זול של 25 אלף דולר בעצם יכול להשתלט על כל השוק, יכול להוות אה, שינוי דרמטי. יש שאלה כמובן כמה מושבים יש וכולי, ומה הוא יהיה ואיך הוא יהיה, וכמובן איכשהו לא יהיה, ישר יגידו שזה לא מה שציפו, ולא מה שרצו, ולא מה שקיוו, ולא מה ש... <coughs> אתם יודעים, ביקורת יש בכל שפה, תאמינו או לא. מה עוד יש לנו? פרייס קאץ, כמובן ההשפעה של הורדות המחירים, כמו שמליסה דיברה, האם זה עבד או לא עבד, איך מרחיבים את נושא הסופר צ'ארג'ר נטוורק, את נושא הכמות עמדות טעינה, וכמובן כל נושא הכסף שמקבלים מה, מהממשל. הרובוט שינוע לבד ויבוסס על AI וכמובן uh, Capital Strategy זה כל מה שקשור בבייבקים, כן הסרטון של אתמול על בייבק, תאמינו לו אפילו טסלה. טוב, בואו נחזור למייק קו, אני רוצה רגע שנמשיך את השיחה איתם ועוד שנייה תבינו למה נשמע את מייק קור, הנה well, זה yeah, מייק קור. I mean, The Model 3, which is their current entry אז זה, let it sink לשנייה, תנו לזה לשקוע לרגע. אומר מייקו משהו שעובר כזה מתחת לרדאר לכולם. כל מי שקונה היום רכב סביר, נגיד משפחתי, כמו שצריך, מודל שלוש של טזלה הופך להיות אטרקטיבי במיוחד. עכשיו תחשבו, רכב שעולה אותו דבר ואין הוצאות דלק. You know, you're not talking about an immensely expensive car if you're talking about that one. Obviously, you get up to the Model S plaid and things like that, it's a much more expensive vehicle. But the car maker is accessible to, you know, we'll call it average to upper middle class households if they're interested in buying one. Oh, יפה, <laughs> והוא מציין בסוף, הוא אומר, אני רואה שיש רכבים אינבנטורי בילד, מה שנקרא, יש ייצור גובר על הביקוש. ופה, מליסה תפסתי אותה מחייכת כי אמרו דברים שליליים, אבל פה הנתונים לא עומדים לצד מייקו, כי בעצם אנחנו יודעים שהזמן אספקה לטזלה הוא כבר מעבר לסוף הרבעון, אז... אינבנטורי בילד זה רק אנשים שלא באו לקחת את האוטו שלהם, hey, יום שני אני לא זמין, אני מזיז לרבי. זה לא נקרא אינבנטורי בילד, אינבנטורי בילד אפשר במקרה של טזלה די בקלות, בגלל שכל המכירות מתבצעות באתר, פשוט תיכנסו תראו מה זמן האספקה, כל הזמן האספקה הוא לא תוך 24 שעות או 48 שעות, אין אינבנטורי בילד. בואו נמשיך והחלק הבא הוא חלק לא פחות מעניין. בגלל שטזלה היא אולי, לא אולי, היא המניה עם הכי הרבה ריטל אינבסטמנט, היא ריטל אינבסטורס, סליחה, עם הכי הרבה השפעה, עם הכי הרבה אנשים שנכנסים פנימה, יש כל הזמן, הנה תראו למה אני מתכוון, לדבר הזה, רק שנייה בוא נעלה את, ה, את מה שרציתי להראות לכם, אה, בעצם אני יכול ללחוץ ככה, תסתכלו, הריטל אינבסטורס, דיברנו על זה בסרטון, אחד הסרטונים האחרונים, אני לא זוכר, מתחילת השנה. ריטן נטפלו, ייר טו דייט, עמד על 9.75. הנושא הזה... כולם מגרדים בראש ואומרים לעצמם, איך זה יכול להיות, איך זה? מגיע גונג'ן לאולפן מוול סטריט ג'ורנל ומשתפת ומש, אותנו במידע, בואו נשמע את גונג'ן מהאולפן, ולא, אני לא Let's מבטא את שמה, ככה קוראים לה באמת. בבקשה, היא מוול סטריט ג'ורנל. אני רגע עוצר אותם שנייה כדי שלכולנו יהיה ברור מה הכוונה בריטל אינבסטור. ריטל אינבסטורס זה כל מי שהוא לא גוף מוסדי, זאת אומרת תלכו בדרך השלילה ולא בדרך החיוב. גוף מוסדי, פנסיות, בנקים מרכזיים, משהו גדול. ריטל אינבסטורס זה כל משהו לא זה. אוקיי, זאת אומרת, אם יש לכם קרן השקעות שגייסתם 100 מיליון דולר, אתם ריטל אינבסטור, אתם לא גוף מוסדי, ועוד ועוד. זאת אומרת שזה, כשמדברים פה על אופציות, זה לא מי שמריץ את ה-MC גם, אבל זה לא, זה לא לצורך העניין, ההוא שעבד במקדונלדס, הימר, לא רק, סליחה, הוא, הוא שעבד במקדונלדס, שהימר על איזה אופציות וזה הצליח לו, דווג'קוין כזה. ריטל אינבסטור זה הרבה מאוד כסף, ראיתם 9.7 כמה טריליון? מיליארד? כמה יש פה? מיליארד דולר של נטפלו. בואו נשמע את גונג'ן, איך היא מסכמת את הנושא. Melissa, רגע, רגע. And single-day purchases of the stock hit a record this year. So as Tesla recorded one of its worst years on record, people are "Hey, I'm going to double down. I'm going to buy the dip in Tesla shares." And so far, it's paid off this year. I niotelotam shniya. Atem mataydi barno alze. Lifne kamem indi barno alze alshukh options shu gadel kol noser a one-day trade, one-day-to-expiration. אנשים קונים לטובת מומנטום. מה שקורה כרגע במנהל טסלה זה המון המון מומנטום. המומנטום דוחף אותה למעלה, למה אנשים קונים באותו יום, מסתיים היום, אומרים, אני לא יודע מה יקרה מחר, מוכרים וקונים ומוכרים. המון המון תנועה. עכשיו, כמובן, זה לא טוב. כל מי שפה מושקע בטסלה, אני רגע אתן לכם את הפליפ סייד של מה שגונג'ן אומרת כרגע, ואני אראה לכם אפילו נתון. זה לא טוב. מה שקורה כרגע מאחורי הקלעים הוא דווקא הרבה יותר חיובי, שימו לב, החזקה של המוסדיים, institutional, הולכת וגדלה מ 455 וחצי, גדלה 47 475 זה מה שאנחנו רוצים לראות. למה? כי ככל שיותר institutional, יותר מוסדיים יכניסו את זה כחלק מהתיקים שלהם, הם לא קונים באותו יום ומוכרים, הם קונים לשנים, ועושים דולר קוסט אבריג' דרמטי. וככל שזה יגדל התנודתיות תלך ותרד, כמובן כל סוחרי האופציות פחות יאהבו את זה, כי הם אוהבים את התנודתיות, אבל מי שמחפש את המניה לטווח ארוך לא יראה את זה, וכן זה חלק מה... מאותו דבר שדיברנו על ה-capital structure, על איך... הולכים להביא יותר משקיעים מוסדיים פנימה, לא סתם הבדיחה עם ברק שראטווי שהם היו יכולים להשקיע בטזלה כבר לפני שנים וכמובן לעשות מיליונים. בואו נמשיך לשמוע את גונג'ן בהמשך השיחה. מצפים שאילון מאסק ישלוף שפן מהכובע. Consensus at this point. Is that what you, you're seeing in the options market? Well, <laughs> like, well, <laughs> <laughs> it was really fascinating today. While the stock jumped, you know, five six percent, is a lot of the most popular trades were those tied to the stock jumping even more through Friday. You know, these were 220 calls, 225 calls. So that shows you that many investors were turning to the options market to bet on a continued rally in Tesla shares. And let's not forget, Tesla Tesla calls have been one of the most popular trades in the. אני רגע עוצר אותך גונג'ן שנייה, אני רגע רוצה להסביר מה היא אומרת. היא אומרת יותר מזה, שתבינו, אם, ת, אם אתם חושבים שהמניה תירד, מאחורי הקלעים בדוחות שהיא רואה, בנתונים שהיא רואה, להפך, יש אנשים שעוד מעריכים, קונים אופציות ל-220-225, כי אומרים בעקבות האירוע עוד יהיה איזה קפיצה, והם יוכלו לעשות עוד איזה אפסייד קטן. שתבינו את גודל ה... יש, איך אומרים, יש בורסה ויש את טזלה, זה בערך ככה, זה מטורף, מטורף, מטורף לחלוטין, עם כמובן כל המורכבות, ואני חוזר ואומר פה בערוץ באופן מאוד ברור, לסחור את טזלה, זהו אחד הדברים הכי מורכבים, הכי מסוכנים, זה כמו ללמוד לגלוש בהוואי בגלים של חמישה מטר, זה בערך ככה. לא עושים את זה. בואו נחזור לגונג'אן. אז יום שני, שאני מקליט את זה בשלישי, יום שני 27 לפברואר, דרמה, הכמות אופציות מטורפת, כולם מהמרים על האירוע, כמו האירוע ספורט. קרב בין שני מתאגרפים ומהמרים, ככה זה מטורף, באמת באמת זה מטורף, עכשיו תגידו למה, מיכה אבל זו חברה, למה כדאי לעשות, לא כדאי להשתתף באירוע בצורה הזו, באמת שלא, כי זה כמו כל הימור ספורט, עכשיו אם אתם אוהבים להמר על ספורט סבבה זה די דומה, כי אף אחד לא באמת יודע, אתם יכולים לראות, בוליש קולס. טייד טו שיירס ג'אמפינג, הקולים כל הזמן דחפו את המניה למעלה ולכן היא עלתה באותו יום בחמישה אחוז. מה יקרה ביום שלישי דרך אגב, ה-28 אני לא יודע. גם אני לא יודע מה יקרה בראשון למרץ, אני רק מתאר לכם מה קורה, בואו נמשיך לשמוע את גונג'ון. אני היחיד שמפריע לה לדבר, אתם שמים לב, כן? Well, <שורט> אז uh, כל מי שפולונג ורוצה לחגוג על שריפת השורטיסטים, שבעה מיליארד דולר הפסידו השורטיסטים עד כה מתחילת השנה. Yeah. definitely after a rare win for the shorts last year that, that seemed to be short-lived for sure. <laughs> i mean, this seems almost, i mean, obviously tesla's way too big to be one, but it seems almost like a meme stock. i'm just wondering, Gunjan, you know, when you talk to people and you're reporting, um, does the opinion of investors of uh, the durability of tesla's rally, does it change at all, knowing that there's a such a fervent retail base? <laughs> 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 אחוז ההחזקה של הריטל הוא, הוא משפיע, כי בעצם אחוז ההחזקה של הריטל מש, מצביע על זה שהמניה היא סוג של מימסטוק, היא מניה שמריצים אותה, ומשקיעים מוסדיים פחות אוהבים, אוהבים מניות מהסוג הזה, כי הם אומרים לעצמם זה מאוד תנודתי, אני לא יודע להסביר ללקוחות שלי, זה מסוכן וכולי, בוא נשמע מה היא אומרת. Yeah, I think, I think individual and institutional traders to value right and that's what made it such a painful short because I do think many bearish investors underestimated that passionate camp and, and what I hear from investors I speak with is hey this is the next Apple um, you know the Tesla car is like the iPhone and I'm not I'm not selling even though the stock had its worst year on record so I think that makes it a very very tricky. אני חושב שהיא סיכמה בצורה הטובה ביותר את מה שכולנו חושבים. בעצם בסוף זו מניה שאו שאתם בפנים או שאתם לא בפנים, ואם אתם בפנים אתם כנראה פחות מוכרים, ואם אתם לא בפנים אז אתם לא בפנים ואתם לא מצליחים להבין את ההייפ. וכמובן, אומרת את זה את מה שאני אמרתי גם בעברית קודם, המורכבות לסוחרים היא מאוד מאוד גדולה, ולא משנה אם אתם מיומנים או לא מיומנים, כל מי שאומר לכם, אה, זה ירד, אה, זה יעלה, חבר'ה, המקצוענים הפסידו 7 מיליארד דולר מתחילת השנה. אז אותו אחד בפייסבוק שכותב, אני יודע הכי טוב, לא, אף אחד לא יודע הכי טוב, וכולם נשרפים בסוף, הלונג והשורט, וזה גם חלק מהמורכבות, חלק מהקסם, חלק מהקושי של אנשים פה שמכרו ב-180, ואני מחכה דרך אגב מ-150 לקנות עוד, והיא רצה ולא הספקתי. לדוגמה. למה? כי חגיתי, אמרתי יאללה, חגי, עכשיו, כמובן יש לי מלא, זה לא מטריד אותי עד כדי כך, אבל... זה המורכבות בתזה, ואני חוזר ואומר, לבוא ולסחור אותה במסחר יומי, לבוא ולנסות לעשות עליה סווינגים, מאוד מאוד קשה. תמיד תזכרו בראש שהמקצוענים הפסידו מתחילת השנה בחודשיים שבעה מיליארד דולר, והם המקצוענים. בואו נראה מה עוד יש להם לסיים את השיחה שלהם. תודה רבה. אז תודה רבה לגונג'אן על הסיכום. אז מה הולך להיות לנו? ויש לנו פה ידיעה דרמטית. מה שהולך להיות לנו זה הדבר הבא, בעוד קצת יותר מ-24 שעות, באוסטין טקסס, ביום רביעי, ראשון למרץ, יהיה לנו אירוע שכולם ירצו לדעת מה קורה בו. וכאירוע וכ שכולם רוצים לדעת מה יהיה, אנחנו, פה בערוץ, נשדר אותו בלייב. יום רביעי, 11 בלילה, איש, נראה מתי הוא יתחיל. אנחנו נהיה בלייבסטרים, נשדר, יהיו תרגומים, יהיו הסברים תוך כדי בגוף הסרט, יהיו מעברונים, כל מה שאתם צריכים כדי לדעת מה קורה, מי קורה. אני כן אומר שלדעתי האירוע יהיה, כאירוע הוא יהיה מעניין, תגובת המניה אחרי צפו לתנודתיות, גם לפני וגם אחרי, מאוד מאוד גבוהה, ובשבוע הבא יהיה הרבה יותר קל להעריך לאן היא הולכת. לא הייתי מהמר. על שום כיוון, וזה לא קשור שאני לא יועץ פיננסי, כאדם, אם מישהו היה שואל אותי ברחוב, החבר הכי טוב שלי היה אח שלי, לא להמר על האירוע הזה, זה אירוע בינארי, שכל מי שחושב שהוא יודע שהמניה תעלה אחרי, יש סיכוי שהוא ירד, וכל מי שחושב שהוא ירד, יש סיכוי שיעלה, אז ממש ממש לא להמר, אני בכוונה מזהיר אתכם דווקא מהמקום שאני נמצא, דווקא מהמקום שלכאורה אני צריך להגיד, אני מזכיר לכם, אני מפומפם אותה למטה, כן? אבל לכאורה אני צריך להגיד, זו חברה שהולכת להיות האי צריך מאוד מאוד להיזהר. ולמשקיעים ארוכי טווח, האם זה באמת משפיע? התשובה היא לא. למה לא? או יותר נכון, להפך, דווקא זה טוב. כי בזכות האירוע הזה, משקיע ארוך טווח יכול להעריך מחדש, או יכולה להעריך מחדש, את ההסתכלות שלכם. האם החברה עומדת בתוכניות שלה? האם אתם רואים את קצב הצמיחה ממשיך? כי זה נורא נחמד שהיא צמחה עד עכשיו. מי אמר שזה ימשיך? האם אתם רואים מסלול שבו המניה ששווה היום 200-210 דולר מגיע ל-400 תוך שנה, תוך שנתיים? אם כן, אולי אתם רוצים לעשות דאבל דאון, אם יש סיכונים שגדלים, אולי משהו קורה, זאת אומרת, דווקא משקיעים ארוכי טווח, אירועים כאלה הם אירועים מעולים כדי להעריך מחדש את ההסתכלות לטווח ארוך. וכמובן, ייחשפו גם דברים שלא ידענו. אז אנחנו נהיה בלייב סטרים מיוחד, ב-11 בלילה שעון ישראל, כנראה, זה כנראה השעה שזה יתחיל. אבל תעבירו את הפעם על הכל אחרת, לא תדעו מתי זה יהיה. כמובן, בקהילה יש לנו חדר טזלה וכל דבר אחר, אתם יותר מוזמנים להצטרף. ואנחנו נתראה בכל הסרטונים, בכל הסיכומים, בכל הדברים שקשורים בטזלה. וכן, לא רק אני אומר טזלה, גם גונג'ן, כמו ששמעתם, אמרה טזלה. אם נהנתם מה שראיתם, אני מאמין שאני אשמח שתפרגנו בלייק. כמובן, שתפו, תעבירו עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, תודה רבה. יאללה ביי.